הילדים יצירתיים? לא נורא, בשביל זה יש טוויסטר. הכירו את הטוויסטר החדש. ערכת ניקיון מושלמת המאפשרת ניקיון אפקטיבי וללא מאמץ מיותר. לטוויסטר, מנגנון סחיטה המופעל על ידי דריכה על הפדל, באמצעותו מתאפשרת סחיטה קלה ומהירה. בעת הסחיטה, מגן ההתזה של המים שומר עליכם יבשים ונקיים, לא מתכופפים ולא נוגעים יותר בסחבה. לטוויסטר, מנגנון שטיפה לסחבה. הסחבה מתנקה בצורה אפקטיבית וללא מאמץ. לטוויסטר, סחבת מיקרופייבר מיוחדת, בעלת יכולת ספיגה מדהימה, אשר לא משאירה סיבים ומאפשרת שימוש בכל חומרי הניקיון. הטוויסטר מתאים לכל סוגי הרצפות, ובעל מוט גמיש המאפשר לנקות גם באזורים קשים מבלי להתכופף או להתאמץ. הסחבה ניתנת להחלפה ומתאימה למכונת הכביסה. עדיין מתלבטים? לסרטונים נוספים, היכנסו לאתר האינטרנט שלנו, בכתובת www.nuevo.co.il